מן הסתם קראתם במדור עולם בארבע כנפות לפני שבועיים בערך על האיראני שבא לביקור פה בישראל והגיע אלינו. והוא מספר שהם רואים באינטרנט את הקלטות ומתרגמים אותם לפרסית, זה לוקח להם שלושה שבועות, ואחרי שהם מתרגמים יושבים כולם להסתכל, וזה נותן חיזוק מאוד בכל הקהילה באיראן. ויש לו שכנים גויים ערבים פרסיים, שכשהוא החליט לחזור בתשובה אז נשארו לו כל הדיסקים של השירים של המערב הפרוע, והגוי הערבי שם ביקש ממנו אם הוא יכול להעביר לו אותם לשמוע בסתר כמובן, כי אסור להם שם לשמוע. והוא העביר לו בין הדיסקים האלה שהוא העביר לו, העביר לו גם דיסק אחד מכבים מול יוונים. והם ישבו ופתאום הם ראו שזה דיסק של רב מדבר על כל מיני דברים. אז קיצורו של דבר, הם הגיעו לקטע של בניטה, זאת אותה יהודיה שטענה שעשר שנים אין לה ילדים והיא עקרה, ולמה לערבים יש ילדים ולה אין ילדים. והם התרשמו מאוד מהקטע הזה, ובמקרה הזה היה בדיוק הפוך ממה שאמרה בניטה, הערבייה שצפתה בסרט היא הייתה עקרה עשר שנים ואין לה ילדים. והיא לא האמינה שבגלל שהיא שמה כיסוי ראש, אז היא נפקדה. עכשיו, בחוץ הם הולכים עם כיסוי ראש, שם אסור ללכת בלי. בבית היא הולכת בלי. היא החליטה לקבל על עצמה ללכת עם כיסוי ראש בתוך הבית. ערבייה. והיא נפקדה באותו חודש. נפקדה באותו חודש, מאותו יום, התחילה לחפש על חכמי היהודים ולברר כל מיני דברים, יש שם קבר דניאל. התחילה לפקוד את הקבר, ללכת לקבר כל פעם, שומרת קשר עם המשפחה והכל בשקט ובצנעה. כשנולד לבן, היא לקחה אותו לבית כנסת של היהודים, עשתה לו ברית וסנדק יהודי. זה גויה. זה קידוש השם שאין כדוגמתו. זאת אומרת, פרסום הנס שהיה עם בניטה, מתגלגל בכל העולם, וגורם לחיזוק באמונה בכל העולם כולו. אז רואים מה זה אלוקי ישראל, שהקדוש ברוך הוא ציווה את ישראל על הצנעה, על הצניעות, וכשהם הולכות ועושים את מה שצריך לעשות על פי התורה, אז הקדוש ברוך הוא פוקד אותם. אז ישר כבר מחפשת צדיקים, מחפשת את דניאל. זאת אומרת, פרסום האותות והמופתים בעולם גורם לחיזוק האמונה.